עכשיו מצטרף אלינו השר לענייני ירושלים והתפוצות, השר זאב אלקין. קודם ריאנתי את יושב ראש הכנסת, שלום לך קודם כל. שלום, ערב טוב. ריאנתי את יושב ראש הכנסת, התחרות מול המוזיקה ומופע הוידאו מפינג הוא די, תחרות די קשה, אבל אנחנו נשתדל להתגבר. הסתובבת קצת בין הקהל, פגשת אנשים? התחלתי, לא כל כך הצלחתי הרבה להסתובב, כי קיבלתי הרבה בקשות לסלפי, אז התנועה איטית, אבל בהחלט קהל מאוד מגוון. אני רוצה לשאול אותך, גם שאלתי את יושב ראש הכנסת על האירוע הזה, אתה מתרשם שאנשים יתחברו לכנסת אחרי שהם יבואו, או מי שיבוא לכאן ויראה את המופעים האלה? אני חושב שזה עוד דרך אולי קצת מקורית יותר וחדשה יותר להתחבר לבניין הזה. זה בניין שבו מוכרעות גורלות של אזרחי מדינת ישראל. פה הכל קורה, פה מקבלים החלטות, פה מקימים ממשלה, פה קובעים חוקים, פה אפילו מבחינה מסוימת מקבלים החלטות ביטחוניות או מפקחים על התהליך הזה. ולכן חשוב שעם ישראל כולו יעלה לכאן, יראה, יחוש. כמובן הביקור כאן הערב זה רק כדי לטעום קצת ולצאת לחזור, להבין שהבית הזה הוא לא מורם מהעם, הוא לא בונקר שיושבים שם אנשים שלא ברור מי הם ואיפה הם, אלא זה מקום שאליו אתה יכול לבוא, לצפות. אגב, הכנסת היא פתוחה, את יודעת שבכל דיוני מליאת הכנסת אפשר לצפות גם דרככם וגם לשבת פה באולם המליאה ולצפות מלמעלה, ואני חושב שזה מסר חשוב. לי כשר ירושלים הייתה מטרה נוספת בשותפות הזאת. יש כאן הרבה מאוד לא ירושלמים. כל הזדמנות להביא ציבור ישראלי לירושלים, לעוד טעימה ועוד טעימה, כדי שירצו לחזור לכאן שוב ושוב, זאת אחת מהמשימות שלנו. אי אפשר בלי פוליטיקה, ואני מוכרחה לשאול אותך איפה השרה מירי רגב. אני לא יודע, אני לא קבעתי את הרכב השותפים. הציע לנו יושב ראש הכנסת כבר לפני יותר מחצי שנה להיות שותף איתו באירוע הזה. ראינו שיש כאן תועלת גדולה באהבת ציבור לירושלים. אנחנו שותפים בהרבה אירועים מהסוג הזה, כמו שאמרתי, לנו כמשרד ירושלים. כל הזדמנות להביא אנשים מקריית שמונה ועד אילת לירושלים, כדי שיהיה להם טעם שאלות ושדי שהם יבואו אחר כך בעצמם, זאת הזדמנות שאנחנו לא מפספסים, ואני שמח שאני כאן. אני מהנקודה הזאת לפחות לא הצלחתי לראות חברי כנסת שמסתובבים בין הקהל. אני מניח שמטרת האירוע הזה, אגב, וזה היופי שבו, הוא לא לחברי כנסת. בדרך כלל אירוע בכנסת הוא לחברי כנסת ולחשובי העם. ודווקא כאן השיטה הזאת שהדלתות נפתחו לכולם ואנשים יכלו לבוא, אני חושב שזאת הדרך לציבור הגיל ישראלי לבוא ולהבין שכנסת היא שלהם לא פחות ממה שהיא של חברי הכנסת. וחברי הכנסת יש להם הרבה עבודה גם בשעות הערב האלה, לכן אין ספק, מהיכרותי את חברי הכנסת, אין לי ספק שהם כרגע לא צופים בנו, אלא פוגשים ציבור ופוגשים קהל בהרבה מקומות ברחבי מדינת ישראל. חשבתי שתגיד שהם מתכוננים למונדיאל, כי מכרתי את תחרות מאוד קשה. חברי כנסת, כמו כל האזרחים וכמו כל האנשים, חלקם הגדול הם חולי כדורגל, כן? כשיש משחקים חשובים, לפעמים דיונים בכנסת על סף לייצר כידוע, וכולם מתכנסים גם תוך כדי אפילו אישור תקציב, אתה יכול למצוא לפעמים התקהלות של ח"כים מול המסך מאחרי המליאה. לכן כנסת גם בעניין הזה היא לא מורמת מעם, היא תהיה חולת מונדיאל, אין לי ספק. אני מכיר מצבים שבהם לוחות זמנים של דיוני ועדות בכנסת וישיבות סיעה נקבעו בהתאם למשחקי מונדיאל, כמו שלכל עם ישראל כולו. וגם צריך לומר שהקבוצות שחברי הכנסת אוהדים, זה חוצה מפלגות, זה לא הולך קואליציה או אופוזיציה בשום אופן. חד משמעי, אם אפשר לראות בריתות פה יותר חזקות מהבריתות של ימין ושמאל, זה הבריתות של האוהדים של קבוצות כדורגל של שונות או נבחרות שונות. גם אתה, יש לך קבוצה אחת שאתה אוהד ורוצה שתגיע לגמר, או שאתה פחות בעניין? יש לי, רק היא לא הגיעה למונדיאל הישראלית. נבחרת ישראל, זה אנחנו יודעים, אבל... גם זה יגיע, אני מאמין בזה. אנחנו הולכים וכובשים פסגות, פסגה אחרי פסגה בשבעים שנים האלה. תחשבי מה היה כאן לפני 70 שנה ואיפה אנחנו, גם למונדיאל נגיע. שר זאב אלקין, תודה רבה לך. תודה רבה, וערב טוב, ואני מאוד מקווה שכולם ייהנו כאן בערב הזה, גם בערב מחר, ומה שהכי חשוב, יחזרו שוב ושוב גם לכנסת וגם לירושלים כולם. תודה רבה לך.